נתחיל בזה שמקומם של חזירי הבר הוא בטבע, נקודה. לא ברחובות שלנו, ואנחנו מבינים את ההפרעה ויודעים שהם מפריעים לתושבים, מפחידים ילדים. נכון, אנחנו עושים דרך. הבעיה הזאת זאת לא בעיה חיפאית, זאת בעיה כלל עולמית, זאת בעיה שקיימת בוורשה, קיימת בברלין, קיימת בטורונטו, קיימת בחדרה, התחילה בנשר, בטירת הכרמל, בהרבה מאוד מקומות. זאת בעיה שהתחילה והתגברה עוד, בחיפה זה התחיל עוד ב-2009 כשחצבו את מנהרות הכרמל, ופה באזור ובכלל בכל הארץ וגם בעולם, בתקופת הקורונה זה התפתח עוד, והגיעו גם עוד חיות בר לתוך העיר, גם צבועים ברמת גן לצורך העניין. יש בעיה עם חיות בר בכל הארץ, נכון? מקומם בטבע. אבל מה לעשות, אנחנו עיר עם טבע, וזה חלק מהיופי של העיר חיפה. אין פתרון אחד, הפתרון הזה שכולם פה צועקים ועושים פה קמפיין בחירות על גב החזירים, במסווה של דאגה נורא יפה לתושבים, זה נחמד, אבל בסוף, לא, אני, תרי, תכבדי ותני לדבר. אין פתרון אחד, יש שלל פתרונות, אני יכול להגיד שנעשה פה מחקר מהגדולים שהיו בעולם, היה פה דוקטור דן מלקינסון, בזמנו, בעבר, יצא לי לראות את הדוחות, את ראית את הדוחות שאת מגחכת? אני שואל, קראת את הדוח, את המסקנות שלו? הכמות, כל התררם שמנסים עכשיו לצייר, תן לי לסיים, בלס, אל תפריע לי בבקשה. למה להפריע לי? אני לא הפרעתי לך. אני דקה, שתיים, אני מסיים וכל טוב ויפה. אני חושב שזה פופוליזם על הגב של החזירים. אני חושב אני חושב ששלל הפתרון... אני רוצה... לא, זה לא רק שאלה. למה אתם מפריעים לו? יש פה אפשרות לכל אחד לדבר בלי הגבלה. אם יש שאלות ליעל, כל עוד זה, אחר כך שאלות לתפעול, אני רוצה, כן, ואם כבר אמרנו את יעל, שנייה, לא. הכל אחד, בסדר, אבל אני רוצה להגיד לא את דעתי, הוגבל. כי אני מאלה שכן תמכו בהפסקת הציד, ואני חושב שהדילול הוא נכון, והדילול צריך לעשות, כן, עם מוכתמים וכאלה שבאמת איבדו את הפחד, כמו אותו חזיר מפורסם ליד שמו, אבל אני לא מדבר על זה, אני מדבר באופן עקרוני, על זה שהדרך הנכונה היא הדרך שעושים. אני רוצה להגיד תודה, באמת, מפה גם ליעל אולק, שעושה עבודה קשה, למנהל התפעול, שבאמת עושים את המקסימום כדי למגר את התופעה הזאת מהעיר, את הקונפליקט. אני לא קורא לזה בעיה, אני קורא לזה קונפליקט. אני חושב שיש פה קונפליקט עם חיות הבר. זאת בעיה שאנחנו צריכים לדעת להתמודד איתה בצורה נכונה. אני חושב שהגדרות עזרו מאוד לראיה בהרבה מאוד שכונות, כולל קרמליה, הם ירדו הרבה מעבר לחצי. כולל מרכז הקרמל, השכונה שבה אני גר, אין יותר בכלל, בטח ברחוב מגידו. היו פעם עשרות חזירים, אין יותר חזירים. כל הרעש הזה שמנסים לצייר בתקשורת, בכל מיני כלי תקשורת, לצייר מגמה של הנה זה מגיע, הנה זה מגיע, חברים, זה לא מגיע. יש הרבה פחות חזירים ברחובות, והדרך הזאת הוכיחה את עצמה כדרך הנכונה. זאת הדרך. היום לומדים אותנו מאוד מקומות גם בעולם. חברים, כמו שהסבירה, אין פה תרבות של ציד. זה לא שאנשים יוצאים לטבע וצדים אותם. בחול יש את התרבות הזאת. אנחנו עושים הרבה יותר מכל המדינות בעולם. אז אני אגיד עוד פעם, אין פתרון אחד, הפתרון של הצייד הוא לא נכון. הרבה מחקרים, לא רק מחקר אחד, מראים שילודה מוגברת קורית ברגע שצדים, זה מנגנון שיש אצל החיות, הילודה מוגברת, יש יותר לידות, יש יותר חזירים ברחובות, גם אצל בני אדם, לשיטתו של רג'ה, ובגדול כל הרעש הזה סביב התקיפות, זה לרוב מנפילות. אני חושב שכן צריך לעבור לפחים מוטמנים, אני יודע שלמשל העיר נשר ליד עברה לכל העיר לפחים מוטמנים, וזה עזר מאוד. אבל לא, הרב המליץ לו שלא. ובגדול, חזיר זאת חיה חכמה, אנחנו צריכים לסגור להם את כל המאגרים של המזון, אני בטוח שכל המהלכים שיעל אמרה שעושים הם חשובים, אני חושב שצריך להצביע בעד כל הסעיפים, אני חושב שהיה צריך להצביע על זה הרבה יותר אחורה, ואני אגיד עוד משהו, שזה גם משהו שהופסק איכשהו פה במועצה, אני לא רוצה להאשים אף אחד, אבל היה גם פינוי אשפה בלילה, וזה משהו שעזר מאוד, וכבר אין את זה, או... אני לא יודע, אז השאלה שלי, מה קורה לגבי אשפה והפינוי שלה בלילה, וזהו חברים, אני אסכם בזה שיש לי הרבה חמלה גם לתושבי העיר, אבל יש לי גם חמלה לחיות הבר שחיות כאן, וצריך לחשוב
איך חיים בשלום עם הסיטואציה. זה הכל, תודה.